שאם אתה, הישות שמזדהה, שאומרת זה, שונה מזה, אם הישות הזאת תתבונן אל תוכה מספיק עמוק, אתה תגיע למקום שאין הבדל בין הדברים. למה? כי אתה לא תדע להבדיל. אמרתי, תהיה כנה עם עצמך, תשאל עצמך, תגיד לעצמך, אני רוצה קודם כל להיות בטוח במשהו באופן מוחלט. אתה תראה שאין כזה. ואם אתה באמת, אם אתה באמת תראה שאין שום דבר ששונה אחד מהשני באופן מוחלט, זה עצמו יביא אותך לחוויה של האחד. מה את מבינה? אין פטנט אחר, אין מה לעשות. רגע, שמה את מבינה? שאם הוא... מה אמרנו? מה את חושבת? הוא אומר שהוא מסתבך עם שאלות. מה את מציעה? הוא קודם צריך לדעת מי הוא, אם מי הוא מזדהן. אוקיי, ומה אני טוען? נו, מי רוצה להסביר? זה לא מסובך. זה לא מסובך בראש, אבל זה לא מסובך. הוא מגיע לדעת מי הוא, אין פה שאלה. אם אתה תתבונן לתוכך, אתה תתאפס. אין פה שאלה. זה מה שאני מציע, אני לא מכיר משהו אחר. אני לא מכיר, מה לעשות, לא מכיר. אם תכיר, תספר, אני אמכור את זה. זה אותו דבר, כמו שקראנו, אני הולכת לים. כאילו להיכנס לאיזשהו כאילו להעיד שמסתם במה ואז אין לי שום בעיה, בוא נניח שאתה אלוהים, שנייה, עובר איזשהו בעיה ואז אני מתנתק מהכל ואז הכל בסדר, אבל אני לא יכול להיות במקום הזה כל הזמן. מי זה אני לא יכול להיות? מי זה אני לא יכול להיות? מי זה אני הזה? אני אגיד לך איפה פה הפספוס שלי, כאילו מה פה העקב אכילס מה שנקרא, שכל מה שאני עושה בגדול, אני מבין שזה מרשי וזה לא ממשיך. ואני לא מצליח, כאילו, זאת אומרת, להחליט כמה זה ממשי וכמה זה לא ממשי. כאילו, זאת אומרת, אם זה טוב לי, אז אני ממשי, זה טיפה מעיק עליי, אז אני אומר, זה לא ממשי. אז עכשיו... ולמה אתה לא אומר? אתה אומר, אבל מה האמת? אין אמת. לא, אל תעשה את זה. אין אמת. אין אמת. בתפיסה שלי, אין אמת. אין אמת. אתה בטוח שאין אמת. אולי האמת המקיף הראשון, אתה בטוח שהוא כלום ואני כלום, אז אין לך, מה אנחנו מדברים? תקשיב, אתה בטוח שאין אמת. תגיד שכן. אולי. לא, תגיד שכן, מה אכפת? כן. אוקיי, אם אתה בטוח שאין אמת, אז למה אתה שואל? כי אני לא מצליח כאילו... אבל אמרתי שאתה בטוח שאין תשובה. אם אין תשובה מוחלטת, אז למה אתה שואל כל הזמן? כן, שיש לי חוסר אם אתה בטוח שאין תשובה לשאלה, אז למה אתה שואל? אני יודע. מה? אני שם את דוגמה, אני שואל אותך. לא, אתה אומר לי, הוא רוצה שאני אתן לתשובה מוחלטת. לא, אני לא בטוח, אני יודע שאין תשובה, אבל סתם הוא קודם. אתה יודע, אני יודע שאין, למה אתה שואל? אבל אני מגיע לך, אני שואל. כי אני צריך לתוך דלת, כי היא לא נפתחת. אני פה כדי לשכנע אותך שתפסיק לשאול. אני אסביר עוד משהו, אני אסביר עוד משהו. נגיד שאתה אלוהים, אתה קם הבוקר ואתה שואל את זה, למה אני חי? אתה לא יכול למצוא תשובה לשאלה הזאת, כי אתה תמיד חי בעיקרון. למה דווקא בדימוי, כן, בדימוי. כי אם אתה תמיד קיים, אתה שואל את עצמך, למה אני קיים? מה המשמעות שאני קיים? אין תשובה לזה, כי אתה תמיד קיים. אתה כאילו, כדי להגיד, כדי לשאול את עצמך למה אני קיים, אתה כאילו צריך לצאת מהקיים של עצמך, ולבדוק רגע ליתרון חיסרון. אבל אם אתה תמיד קיים, אז מה שאני שואל למה אני קיים? אני שואל למה אני קראת, אתה כאילו אומר לי, אני אבין את זה. רגע, מה שאני בא להגיד זה אותו דבר, אתה נמצא בנפרדות. אני רוצה שאני אבין משהו. זאת אומרת, אם אתה נקרא בבוקר, למה קמתי ככה? למה אני בוחר את זה? ככה. למה אני הולך לעבודה? ככה. למה הסתכלתי? ככה. מה יש לי כאילו? כאילו, אני כדור סנוקר שאימו לו מכה, מתגלגל, ואומר ככה, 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 ככה. מה זה משנה? אבל זה... אני לא מסכים, רגע, אני לא מסכים. אני שואל, כאילו, זה נכון חלקי. זה נכון חלקי. כן, בסדר, כן, בסדר. לא, זה מה הפריע לי בסיפור, שהוא בסוף הזדהה עם זה שהוא כדור סנוקר. לא, כי בסוף הוא הזדהה עם הצמצום. לא, לא. הוא היה חובד שלו. לא, רגע, לא, לא, אולי כנת, לא, שנייה. הוא יכל להגיד ככה, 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 אבל בסוף אמר, ואני כדור סנוקר. אם הוא הזדהה עם הישות שבתוך החלום. כן, כי אם אתה לא יודע שום דבר, אז אולי אתה האלוהים שדוחף את הכדור סנוקר, למה בחרת דווקא לזהות עם הכדור? אני לא מבין את זה, אני יודע הרבה דברים, ואני לא יודע כלום. תקשיב, בוא נלך לשורש של העניין. יש לך שאלות? בוא נלך לשורש, אתה עכשיו מספר לי על השאלות, השאלות, השאלות. יש לי, בקיצור, אין שום שאלה. לא, לא, אני יכול להגיע למה שאני רוצה. יש לך, תקשיב, תתרכז איתי שנייה. יש לך דילמה כלשהי, התלבטות, ספק, תהייה. בוא נלך, בוא נבדוק מהו הדבר
שאם לא היה לך, שבו תלוי קיומם של כל השאלות. Mm-hmm. יש דבר מסוים שאם לא הוא, לא לך שום שאלה. עכשיו, כדי שיהיה לך שאלה, אתה צריך להיות בטוח במשהו. לא בטוח. תקשיב, מה שאמרת עכשיו זה נכון? לא. מה לא? אתה יכול לשאול שאלה בלי שאתה יודע שום דבר? לא. אתה יכול לשאול על, על סיפור בסיבי, לשאול שאלות אם לא הבנת מה הסיפור? אני יודע, אבל אין שום דבר שאני יודע בבדוק. תענה לי, תענה לי. אני שואל, אני שואל עכשיו שאלה. כן. האם שייך שבן אדם ישאל שאלה, בלי שתהיה לו לפני כן איזה הנחת יסוד כלשהי? לא. זאת אומרת שאם אנחנו נמצא דרך לנטרל לך את הנחות יסוד, פתרנו במכה אחת את כל השאלות, בכל הצורות, בכל הבעיות, בכל הסיפור, נכון? כן. מה הבנת? תסביר. הבנתי שיש לך שם שאלות. לכל שאלה יש אורש בסופו של דבר. אם נפתור את השאלה... לא, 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 לא בסופו של דבר. יש שאלה אחת, כאילו יש... אני לא אמרתי את זה. אמרתי משהו אחר. אמרתי ששאלות לא יכולות להיות... לא יכולות להיות... אמרתי שסוף, בואו כאילו אנחנו רוצים לברר מה כאילו הנחת היסוד שלי, ותיתן פתרון. לא, האם אתה מסכים איתי ששאלות קיימות כשיש הנחת יסוד כלשהי? נכון. אז מה אני טוען? שאם לא תהיה לך שום הנחת יסוד, לא אמרתי בוא נחפש מה הנחת יסוד שלך, לא אמרתי את זה. שיבלתי. כדי לשאול שאלה, צריכה להיות לפני השאלה, הנחת יסוד. חייב להיות שאתה מניח משהו. לדוגמה, לדוגמה. כשבן אדם אומר, מה, אני כדור סנוקר? זאת אומרת, שאתה מניח שיש הבדל בין המפעיל למופעל, שאתה מניח שיש אירועים שונים, שאתה מניח שאתה עושה, שאתה מניח שיש משמעות, שאתה מניח שיש... אני מודד בחוסר אונים, תוציא אותי מהפלונטר. אני אוציא אותך מהפלונטר, על ידי שאני אגיד לך שאתה לא באמת מודד בחוסר אונים. אני לא חייב את זה, אני אשקר אותך. הכי רחוק שאני יכול להגיד לך, אני אומר לך באמת, אני עם עצמי, לא יצא. אתה לא מודד בחוסר אונים, כי אתה רק ממשיך לנסות. אם בן אדם היה בחוויה שהוא בחוסר אונים מוחלט, הוא שותק. זהו, אבל אתה אומר, אני בחוסר אונים, אבל איפה מה עושים? הוא גם מודע לזה. חכמה לא. טוב, רגע, אז אני רגע, אני רוצה להגיד עוד פעם. אני אומר, יש דרך לעקוף את כל הברדק, את כל הצורות של כל הבעיות. כל הבעיות, כל הרצונות, שאלות, ספקות, זה תמיד תלוי בצד שיש לך איזו הנחה. איזה משהו. אתה חכם, אתה מבין, יש לך איזה שכל. הוא לא סתם, כי בצד אחד הוא אומר, למה? ככה, למה? ככה, אבל אני מבין שאני רק כדור סנוקר שדוחפים אותו. כאילו, כשהוא רוצה הוא מבין, לא, אבל יש לו... אני לא יודע, כלום פתאום אני מבין שאני כדור סנוקר. כן, כן, כאילו, אני לא מבין, אבל תראה, אבל מה, אני לא מבין, כאילו, מה, דפקו אותי? אתה כאילו, גם בצד אחד אומר, תראה, אני לא מבין, בצד שני, אבל דופקים אותי או משהו כזה. חוץ מזה, אם הוא היה מבין שהוא באמת כדור סנוקר, ואתה לא שאלה, אז אני כדור סנוקר, וזהו. כן, סאלה. לא, לא מתאים לי להתאים לי. למה? כי הרע לא מחויב בעיניו. הוא אומר, רגע, אבל למה אני כדור סנוקר? אולי אני יכול להיות אלוהים? אולי אני יכול להיות המפעיל של הכדור סנוקר? הרחה שלי, אפשר כמוך. אני מסביר לך עוד פעם. תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם. אתה בחור חכם, זה ההבדל ביני לבינך. אני מסביר לך עוד פעם, אני לא חכם כמוך. אתה בחור אינטליגנט, משכיל, אתה אומר, מה? אני סתם ככה וזהו? מה, אני סתם כדור סנוקר? אתה אינטליגנט, אתה יש לך מוח מתוחכם, אתה שואל שאלות, תשובות, מלא דברים. תמיד, אני מסביר לך שאם אתה תתבונן פנימה, אתה לא תבין למה אתה שואל בך שאלות. נכון. שום שאלה. אז כל פעם שמשהו מציג לך, תתבונן פנימה, לא, אבל כשאתה מבין את זה, אתה מבין שזה לא הגיוני לשאול שאלות, אבל אתה עדיין חושב שיש שאלות. עדיין נשאר לך שאלה, אז מה, אני כדור סנוקר? למה אני עושה? אני רוצה להסביר לך מה אני רוצה לך. נגיד שאני קם בבוקר לאכול, נגיד, למה אני אוכל? מה אני צריך את זה? נגיד, עכשיו אני מדבר איתך, מה אני צריך את זה? מה התשובה? שאני גם כדור הסנוקר, אבל אני גם זה שמפעיל את המשחק. אני לא מבדיל ביניהם. תבין, כי אם אתה באמת לא בטוח בשום דבר, אז אתה גם לא יודע להבדיל בכלל בין הלפני לאחרי, בין היש להם. תקשיב, אני אסביר עוד פעם, אם בן אדם יהיה כנה עם עצמו, נשאל את זה, במה אני בטוח? הוא לא יהיה בטוח בהפרדה של היש להם. ואז נגמר לך השאלות, זהו, סגור, סופי. מכל הצדדים, סגור, מכל זה, אין, נגמר, סופי. הנה, יש לך עוד משהו זה. לא, לא, רגע, חכו, לפני כן. עוד, אתה לא יודעת אם רע נקיים? אני מסביר עוד פעם, בן אדם שלא מוצא תשובות, אבל עדיין יש לו שכל, הוא עדיין חכם. אז אני לא נגד השכל, כן? אני עושה רק בדימוי כדי להפור. אני אומר, אבל שאם אתה דווקא הפוך, בוא נעשה עכשיו הפוך, בן אדם שאין לו שכל, ושהוא חושב שהוא חכם, והוא שואל שאלות חכמות, שואל קושיות רציניות, נכון? אבל בן אדם שיש לו שכל באמת,
והוא לא נוזר, והוא לא מלבל את המוח, והוא לא אומר, זה לא יכול להישתו לי, אני לא יודע, אני מודה בחוסרונים, תעזור לי, אין, יש לך חוסרונים, תפתור את הבעיה. תבין, אם אתה היית גבר לעניין, בן אדם לעניין, היית אומר, אני לא מוכן יותר להתפשר. לא מוכן. מה זה יש לי חוסרונים, תעזור לי? מה זה יכול להישתו לי? מה זה תיתן הצדקה? אתה אומר, אני רוצה עכשיו לפתור את הבעיות לעצמי. עד הסוף. תבין, אז אתה הולך עד הסוף, ובסוף אתה תהיה, זה יפרק אותך לגמרי. אני כאילו מסביר לך שאתה צועד עם השכל, אם אתה תלך עם השכל עד הסוף, תגיד, אני עכשיו חייב אחת ולתמיד להבין. יש לזה משמעות? או אין לזה משמעות. יש אין, יש אין, יש אין. אגב, מה בסוף הוא יבין? שאין הבדל, אין הבדל בכלל, אין הבדל. מה המשמעות? בסוף הבנתי שמשמעות זה כמו הוויה. מה המשמעות? אין משמעות. לשום דבר. הכל ביחד. שים לב, אני לא אמרתי אין משמעות. אמרתי, אין הבדל בין יש ואין. אז אין הבדל בין משהו. לא, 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 יש הבדל, יש הבדל. אני לא בדקויות שלך. לא, זה דבר גדול. יש אין משמעות, יש אין לזה משמעות. זה כאילו הוויה. יש, תקשיב, אני לא מבין מה זה משמעות בכלל. איך אני יכול לחפש משמעות אם אני לא מבין מה זה משמעות? אתה מבין מה זה משמעות? לא. כאילו כן? לא, אבל זה אפס, לכן אתה מחפש. דבר. אני שחר. אני מקווה שאני לא הולך עכשיו לטעות במה שאני אומר. גם איתי איזה בסדר. מה? נו, דבר. לא, אני רק הגעתי. לא משנה, נו. כי יש שני דברים לפחות לפי מה שאני מבין. אחד זה העניין של היש והאין ואנחנו ועושה מה שאתם מדברים. יש גם דבר שלפחות מה שאני יודע על החיים שלי. יש גם מה שנקרא משמעות של בן אדם, מה שנקרא הטעם שלו ללחיות. כלומר, מה אני עושה שאני קם בבוקר? עכשיו, ברור שיש את האספקט המסוים שאני כן קם, אני לא קם בכל שאר לא שתדברו עליהם, שזה ברור. יש חוץ מזה משהו אחר שאני טוען אליו, שבן אדם המשתן אישי, של מה אני קיים. ואצל כל בן אדם הטעם הוא שונה. כלומר, להיות היכולת שלך לדברים שמפרים לך בחיים שלך, לשאין לך את הטעם הזה. נכון, אבל למה אין לו את הטעם הזה? אבל למה הוא אומר שאין לו? כי יש לו את המחשבות שאומרות לו מה המשמעות הכללית. הוא טוען שהוא לא מצליח למצוא שום טעם אישי, כי הוא לא מבין מה המשמעות הכללית. זה כמו שהוא אמר בהתחלה, אבל אם אני הולך למות... שהוא לא מחובר לעצמו. אז זה נכון, נכון. אז הוא לא יכול לתת לעצמו את התשובות הנכונות. אבל אנחנו מסבירים, לא, אבל הקטע הוא שאין תשובות נכונות. זה הקטע, שהוא מחפש ולא מוצא. אין, גם עבורו, אין. לא, תקשיב, תקשיב. תשובה נכונה אני קורא לזה שאני אחליט שהטעם שלי זה לכת ולגן המנדולינה וזה טעם החיים זה שלך. אבל לא יכולה להיות תשובה כזאת. אז אני טוען שכן. אבל בוא נחשוב, בוא נחשוב. אנחנו מנסים להגיע לתשובה שהוא ירגיש שלם איתה, נכון? אבל הוא לא יכול להיות שלם איתה אם בתוך תוכו הוא מבין שאין משמעות אמיתית למה שהוא עושה. הוא נגיד אומר, אם אני יודע שבסוף אני הולך למות, איך אני יכול להיות שמח מה שאני עושה היום? תבין? אם אתה בתוך תוכך לא מבין מה המשמעות הכללית של העבודה, איך אתה יכול להיות שמח מה שאתה עושה עכשיו? ענה, כשבן אדם מוצא שיש משהו שהוא רוצה לעשות בעולם הזה, שגורם לו מאוד מאוד מאוד... אבל הוא לא מצליח למצוא, כי כדי שהוא ימצא מאוד הנאה, רגע, אני מסביר למה. כדי שהוא ממש ייהנה מזה, הוא צריך ממש לרצות את זה. וכדי ממש לרצות את זה, הוא צריך לחשוב שיש לזה ממש משמעות. אבל אם הוא לא מבין מה המשמעות, אז למה שהוא ירצה את זה, אז למה שהוא ייהנה מזה? אני מסכים איתך, מה שאתה אומר זה נכון. הוא אומר אבל שהוא לא מצליח למצוא משמעות. אז אם הוא לא מצליח למצוא משמעות כללית, אז איך הוא יכול, אז איך הוא יכול ממש לרצות משהו כדי ליהנות ממנו? הוא מתחבר לעצמו, אבל כשהוא מתחבר לעצמו, רגע, הוא בן אדם דיכאוני. הוא כל כך דיכאוני שהוא מפחד להגיד שהוא דיכאוני. עכשיו הוא דיכאוני. אבל צריכים לקחת בחשבון שזה... אני חושב שזה נכנס לשאלות המהותיות. בסדר, בסדר. אני מדבר על מה שווינר פרקל אמר בשיטה של לא אכפת לי מה אמר, תן לי לדעת. אדם מחפש משמעות. בסדר, אפשר למצוא משמעות ולייחס בזה. לא, לא, תקשיב, תקשיב. הוא, שהוא היה ילד, שהוא היה יותר צעיר, הוא רצה לעשות משהו, הוא רצה, עשה, התלהב, נהנה, כבש. עכשיו הוא כבר התבגר, הוא קלט שזה הכל מתחלף, תמיד אתה כובש ואז נמאס לך, כובש, הוא אומר, עזוב, אני רוצה למצוא את הדבר האמיתי. עכשיו כשאתה רוצה למצוא את הדבר האמיתי, אז אתה לא מוצא את הדבר האמיתי. לא כי אין, כי הוא לא יודע, הוא לא יודע מה האמיתי. הוא לא מוצא, כדי למצוא את האמיתי, הוא אומר, נמאס לי מלהתחבר לתוכי וסתם להזדהות. הוא אומר, לא, אני רוצה למצוא את הדבר שיש לו משמעות אמיתית, שבאמת הוא בעל משמעות.
אומר, אני רוצה את הבעל, באמת בעל משמעות, אני רוצה לדעת מה אלוהים רוצה שאני אעשה, זה מה שאני אעשה, לדוגמה. אבל הוא מחפש, אבל הוא מחפש, והוא לא מוצא. ואז זה בעל עכשיו, אז אם הוא היה ראש קטן, נגיד, אז הוא היה אומר, טוב, מה בא לי לעשות? אבל ללכת לים, ללכת לים. אבל הוא אומר, לא, נמאס לי, אני לא מוכן סתם לי לזה, אני רוצה למצוא משמעות אמיתית. תבין? משמעות מוחלטת, משהו שאני אהיה בטוח שהוא בעל משמעות. אבל איך הוא ימצא משהו שהוא בטוח בעל משמעות? כי כדי למצוא משהו שהוא בטוח בעל משמעות, אתה צריך להבין מה המשמעות הכללית. אם אתה לא מבין מה המשמעות הכללית, איך למצוא משהו שהוא בטוח בעל משמעות? עכשיו, תחשוב שאלוהים לדוגמה היה אומר, עד שאני לא מבין מה המשמעות של מה שאני עושה, אני לא עושה. אז הוא לא היה יכול לעשות. הוא לא היה יכול לעשות. אז למה בכל זאת הוא עושה? אני מסביר לך את התשובה. התשובה היא שאין שאלה. זאת אומרת, אין הבדל בין עושה ללא עושה. תראה, כשאתה בחור חכם, אז אתה אומר, אני עד שאני לא מבין, אני לא עושה. בחור חכם, לא מבין, לא עושה, נכון? אבל אם היית עוד יותר חכם, לא היית מבין מה שאלת בכלל. אתה מבין? כי אתה כאילו בטוח שיש לך בחירה, ובטוח שאתה מחליט מה אתה רוצה, ואתה עכשיו מתכנת לסדר יום שלך, ואתה צריך לדעת למה יש יותר משמעות, ולמה יש פחות משמעות, ואתה עכשיו צריך למצוא את התשובה. אבל מה שאני טוען... אני מבין, שאני צריך להגיע בהבנה, בסופו של דבר, מה שהייתי... זה מה שאתה מבין, אתה מבין את זה? אז זה לא נכון. שמעת אותי מה אני רוצה? זה לא משנה. אני צריך להיות חסר כלום? זה לא משנה. וזאת תהיה ההוויה שלי? זה לא משנה מה אתה רוצה להגיד. אם התחלת את המשפט במה שאני מבין, אז לא הבנת. לא יודע מה רציתי להגיד לך, אבל מה שאני הבנתי, אז לא הבנת. זה הנחת יסוד שלי. אני לא יודע מה זה, עצם זה שאתה מתחיל את התיאוריה שלך ב-אני מבין ש... שם נפסלת. אז איך אני מודע לתחיל סקיור? הנה, עוד פעם אתה מניח עליך. אולי אתה לא יכול להתחיל. מדובר עוד סינור. כן, אז אני אשתוק. אז בסדר, הבנתי. אז תשתוק. תפתור. נכון. מה הרגע אתה נעציג? לא, לא יכול לשתוק. אני צריך. תקשיב, תקשיב, אני רוצה לסביר לך משהו. אתה הכרת אותי, אבל לפני שהכרת אותי, הכרת עוד תיאוריות. עכשיו, מגיל אפס חינכו אותך שאתה צריך לעשות משהו. וגם בתיאוריות הפסיכולוגיות או הרוחניות, אתה צריך להבין, להגדיר, לזה... אבל עוד אנשים אמרו שלא צריך לעשות כלום. לא, עוד פעם, כשאתה אומר שלא צריך לעשות כלום, אתה בעצם מתכוון שצריך לא לעשות כלום. צריך להיות אשתם. מה? לא יודע, כי זה אחד. אתה לא יודע. אם אתה לא יודע, אין שאלה, אתה לא קולט את זה. אבל אני כן יודע, זה הבעיה. אז זה מה שאני, זה מה שאני אומר, זה בדיוק מה שאני יודע. אני יודע, אבל לא יודע. אני יודע דברים, יש לי הנחות יסוד, כאילו, אני חייב כאילו איזשהו... איך אני מדבר איתך? אני לא פעם שואל שאלות. איך יכול להיות שיש פה שולחן אם זה כלום? הנה עובדה יש. אנחנו הגדרנו, רגע, אז אולי... לא, אבל איך אתה קיים אם אתה כלום? מה הגדרנו? עוד לא היית קיים, מה הגדרנו? לא, אני קיים, אבל אני כאילו לא מבין. מבין, נו, בסדר, אני לא יודע איך לדבר. תקשיב. אני מסביר לך עוד פעם, אתה נהנה להסתובב, להסתבך עם עצמך. אין לי מה להגיד. אז אל תגיד. רק להקשיב לך. אז תקשיב. אני אסביר אותם. הוא נהנה לסבך את עצמו עם שאלות וגם להתלונן על זה. זה הכיף שלו. הוא בא לעולם, הוא אומר, אין לי מה לעשות. יאללה, בוא נגיד שרע לי ונתחיל להתלונן על זה. תראה, סיפור. הוא אומר, לא, לא, אני באמת רע לי. וגם יש לו גם בקטע להגיד שגם באמת רע לי. באמת, אין לך לא. אני מסביר לך מה הפתרון, נמאס לך, זהו, סופי, זהו, סגור. נמאס לך סופי או לא? או שאתה עדיין רוצה את עוד סיבוב בגלל הזה. כן, נמאס לי סופי, כן. אוקיי. כשאני מאס לך, אני מסביר לך מה לעשות. תקשיב, טוב לך פה. שם, אני מסביר לך, אם נמאס לך, תגיד, זהו, עד כאן, זהו, לא מוכן יותר, אני מסביר לך מה לעשות. תגיד לעצמך, עד שאני לא בטוח במשהו,